اتمسك مع الكوفازي بيوم عيبه ليله بحثونا كدولا شيتا بنيويورك حريشي حزت الى بيت كم تي بابوكيل يتبلل دفلي شاني زوتسي لدرخ لحزو لارت لو موتسي اوتو حيباستي بكل مكان لو موتسي اوتو ديبونو شي علامة فكش حزرتي حزرتي عم كوفا افوا كوفا مين لكح اوتو נכנסתי למקומות שאני אף פעם לא נכנס ולשים שם הכובע. לא מוצא אותו. אין מה לחפש, זה לא בית, זה שני חדרים. חדרים וחצר, אין. אמרתי, אז איך אני בא לארץ? בלי כובע? עם כיפה? אפילו עם גנב נכנס, היה לוקח לי את התיק. יש בגדים, יש שלושה מזוודות, היו מוכנות. אני עוד פעם נכנס לחדר, שאיפה אני מקליט שיעורים. מסתכל שם, עוד, ולא יוצא. עוד. אז אמרתי, טוב, יש פה בעיה. יש פה בעיה, או אני, או אשתי, או ליאור מרסיאנו, או אפרים, רוצים לעשות צחוק, לקחו את הכובע שלי ושם רוצים לעשות לי זה, לא יודע מה. התחלתי לשאול כל אחד ואחד, אשתי התחילה לצחוק, אמרה מה, אין לי מה לעשות, קמתי אותה מהמיטה, התחילו לחפש. רבותיי, ליאור נכנס למשרד, היה על השולחן, מאיפה בא? מאיפה הגיע? מה שאנחנו אומרים כל בוקר, פוגע חברים, אם הקר שלך רוצה שתראה, תראה, אם הקר שלך לא רוצה שתראה, אתה לא תראה. השם רוצה שתדע שיש בורי עולם, שכל ההנהגה היא באה מהקדוש ברוך הוא. זהו, אין מה לפטפט. הכובע היה שם, אף אחד לא לקח אותו, אף אחד לא הזיז אותו, הוא היה שם, אלא מה? פשוט, השם לא רצה שתראה אותו. אולי בן אדם אחר יחשוב שהוא משוגע. אני לא משוגע, אני מאמין בהקדוש ברוך הוא. אבל מי שמאמין בהקדוש ברוך הוא רואה שהכל השגחה עליונה.